קיבלתי את מכשיר חיטוב הגוף מאמריקן קומפורט, המכשיר במבצע במקום 1999, 1699 כולל משלוח. במכשיר יש המון המון אפשרויות, יש גם סוג של שעון אני רואה פה, עוד לא קראתי את הוראות ההפעלה. ובקיצור, מכון הכושר הגיע אליי הביתה. זו תקופת הקורונה, וגם אם זה לא תקופת הקורונה, זה קודם כל הבריאות שלי לספורט, ואחר כך גם חיסכון כספי, לא צריך לשלם למכון כושר. אז שתבואו אליי, תתנסו ותחליטו. אז אם אתם גם רוצים, אני בטוח שזה יהיה יעיל ונעים. יום מקסים.